זהו, אנחנו נמצאים עכשיו ממש קרובים קרובים ליום אמר ונימר, יום תשעה באב, יום של אבל לאומי, אבל על התורה, אבל על בית המקדש, אבל על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אין לו בית, ואנחנו בכלל לא נמצאים בעולם בשביל לבכות על זה מספיק, לא מרגישים את זה, לא חשים את זה. אנחנו כבר מתכננים את בין הזמנים, את הטיולים, שהאוטו יהיה מוכן בזמן, שיהיה כמה ימים, למה אחרי זה אי אפשר לעשות שום דבר, עכשיו באוטובוס לים. אבל בכל זאת, יש לנו עוד כמה ימים להתארגן ליום הזה, יום גדול. אני רוצה לדבר היום לא על האבל, אלא על הנחמה. תנחומים, באים לנחם אבלים. מה זה ניחום אבלים? מה אתה עושה שאתה מנחם אבלים? אנחנו עכשיו מחפשים נחמה, ניחומים. סיפרתי לכם, פעם הייתי בבית אבלים של בחורה בת 23 שבעלה טבע בים. שבוע ימים לא מצאו אותו. ראו את אבא שלה, אבא שלו, ראו אותו במקווה, הולך עם הראש לשמיים, לא יכול לדבר, לא מוצאים את הבן שלו. ולא רק זה, אבא שלה טבע בבריכה 20 שנה קודם. זאת אומרת, היא גדלה גם בלי אבא וגם בלי חתן עכשיו. גם אלמנה וגם יתומה. איך אפשר לנחם אותה? מה נגיד לה? אז בואו נלמד את זה קצת. ממש יפה מאוד, מעניין, ואין לנו גם תשובה בעזרת השם. כתוב ברמב״ם, כתוב ברמב״ם, בכל מקום בדיני האבלות כתוב, האבל חייב לקבל תנחומים ולהתנחם. חייב. זה קיום דין מדיני אבלות. לקבל תנחומים ולהתנחם. אומרים לו, מה אומרים לו? אומרים לו, תנחמו מן השמיים כמו אבלי ציון. מזכירים לו אבלות כללית של עם ישראל. איך זה יכול לנחם אותו? הוא יש לו אבלות פרטית שלו. אתה מזכיר לו עכשיו אבלות כללית של עם ישראל, אתה מכניס אותו עוד יותר לדיכאון. במה אתה מנחם אותו? אתם יודעים, זאת הסוגיה הכי קשה שאפשר להבין אותה. סוגיה שהיא בלתי אפשרית להבנה. סוגיה הכי קשה בתורה זה להבין משהו של נחמה, לנחם אבלים. איך זה עובד? מה עושים פה? מה הקדוש ברוך הוא אמר לנו לעשות? אתם יודעים, שורש הבריאה, בורא עולם, ברא את האדם שיחיה לעולם. בלי גזרת מוות. והחיים יבראו שאדם יחיה לעולם. מוות לא חל על החיים האלה. אין מציאות של מוות שיחול על חיים כאלה. חיים לעולם. נתנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. בא האדם הראשון ובחטאו נגזרה מיטה על כל החיים. אבל התנאי היה שהוא לא אכל מעץ הדעת, טוב ורע. והוא אכל, כי למה? כי יום אוכלך ממנו מות תמות. האדם הראשון רצה להכניס אותו למערכת של תפיסה שאני אראה את הרע ואני אמאס ברע ואני אבחר בטוב. ככה הוא חשב. במחשבה של הבריאה הגדולה. זה היה המטרה שלו. למה הוא בכל זאת אכל? הוא החליט שהוא יכול לבטל את הרע. יכול לבטל את המציאות של שקר בעולם. אבל זה לא היה רצון השם. והוא עבר גם על רצון השם. ככה שבשביל עכשיו, בשביל, אחרי שנכנסנו למערכת התפיסה של טוב ורע, בשביל לבטל את המערכת של שקר ואמת, בשביל לבטל את השקר, השקר מתבטל עכשיו על ידי המיטה. רק על ידי המיטה מתבטל אותו שקר.
תראו מה זה. אתם יודעים, התפיסה, תפיסה של שקר, יש לה קיום? אה? לשקר יש קיום? אין רגליים, לשקר אין מצב של קיום. וצריך לבטל אותו מהעולם. וזה סוד המוות. המוות, התפקיד שלו, עד שיבולה המוות לנצח, המוות, תפקיד שלו, זה להשיג את תפיסת האמת בעולם, בבריאה. אתם יודעים, כל הילודים למות. כולם, כולם פה, בכל העולם, בסוף שלהם, רואים את זה. למה? כי כל העולם צריך לבטל את התפיסה של השקר. בגלל שהתפיסה של השקר נמצאת בעולם, אנחנו חייבים לבטל את זה. ביטול המציאות הזאת, ביטול התפיסה הזאת, היא גורמת שתתפס פה תפיסה של אמת. איך אנחנו אומרים? אמת מארץ, יצמח. האמת עכשיו צריכה מהמוות להגיע. אתם צריכים לדעת, המוות אין לו שום קשר לאמת. אין מציאות של אמת עם מוות. אין. אם זה אמת, זה חי לעולם. איך אנחנו אומרים? למה? כי החיים זה נביאה בלי הפסק. איך אנחנו אומרים? לא אמות כי יחיה. אין מציאות של מוות באמת. זה ההפך לגמרי. לא אמות משום שיחיה. שהרי אני יחיה. וכל בר ישראל יודע את זה נאמנה. אתה יודע, כל יום, כל בר ישראל עומד כל יום מה שאמרנו מקודם, ועומד מול בורא עולם יום יום, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, ונתנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. יודע כל אחד מישראל שאנחנו חיים חיים נצחיים. זה המטרה של הבריאה, ובשביל זה נברא העולם. והמוות, ביטול, כל המערכת הלא נכונה שהאדם יצר לו. אתם יודעים, אם אדם חושב שהתפיסה של החיים, שיש מוות בחיים, אז הוא לא נמצא בתפיסה הנכונה. זה לא יכול להיות. הוא לא נמצא בתפיסה הנכונה. הוא צריך לתפוס שהתפיסה האמיתית היא שאין דבר כזה מוות. אם יש מוות, זה בגלל שאני צריך לבטל את השני. אם אדם כזה, אדם כזה יודע מה זה מציאות של עולם האמת. זה סוד המוות בעולם. מאז חטאו של אדם הראשון עד שיבוא משיח, שיבלע המוות לנצח, כל אותו הזמן הזה אנחנו עוברים את המוות, אבל זה לא בשביל מציאות של המוות, זה הכל בשביל לבטל את המציאות של השקר, ואז אנחנו נכנסים למציאות של האמת. אתם יודעים, הגמרא אומרת, איך כתוב, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. למה? כי התורה שהיא אמת, היא לא יכולה להתגלות, אלא אם כן אני נכשל בזה. יש לי מציאות של שקר שאני מבטל את זה. הגמרא אומרת על גלות בבל, שהקדוש ברוך הוא אמר שזה יהיה 70 שנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בלצ'סטר, אחשוורוש, דניאל, כולם רצו לדעת מתי הקץ, כל אחד לעניינו, לשיטתו. וכתבו על דניאל שהוא בעצמו טעה, שכתוב בשנת אחת למולכו, אני דניאל בינותי בספרים. מה זה בינותי? למה בינותי? מכלל דטעה. אין אדם עומד על דברי תורה. רואים בלימוד, אתה לומד, אתה לא מבין כלום. ואז פתאום מתגלת לך האמת. זה היה העניין של אדם הראשון. זה העניין. ואז אנחנו מתקנים את המוות. המוות מבטל את השקר. אתם יודעים למה? כי שפת, איך כתוב הפסוק? שפת אמת תיקון לעד, עד הרגיע לשון שקר. הרגיע זה רגע. הרגע הזה זה הזמן של השקר. קיום של שקר חייב להתבטל מן העולם. למה אדם מקבל מכה? למה אדם נפטר לו מת? למה?
למה שמעצר שלו, שהוא רואה את המוות, מעצר הזה, הוא יבין שהוא טעה בתפיסת החיים שלו, ואז הוא ידע מה זה האמת באמת, ואז זה הנחמה שלו תהיה. פה נמצאת הנחמה. הנחמה אומרת, איך כתוב, כתוב בפסוק, אנחנו עוד מעט נגיד, כתוב, וינחם, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, והתעצב בליבו וכולי, כי ניחמתי כי עשיתים. הקדוש ברוך הוא ניחמתי, רש"י אומר, נפחה מחשבתו של מקום ממידת הרחמים למידת הדין, עלה במחשבה, מה לעשות? הקדוש ברוך הוא אמר, ניחום, מה זה ניחום? רש"י אומר, ניחום זה מחשבה אחרת. הנחמה היא שאתה מנחם את אותו יהודי, אתה מכניס בו מחשבה אחרת. לא הנחמה. מה המחשבה האחרת? כתוב, וינחם על הרעה אשר ביקש לעשות לעמו. רש"י אומר, מחשבה אחרת, להינחם בה. זאת האמת. זה להוציא את מציאות השקר על ידי המוות. ברגע שאתה מגלה את זה, אז המוות נתפס כדבר הכי טוב. אם אני מבין שטעיתי, שחשבתי שהעולם הזה הוא לא מציאות של... הכנסתי לעולם הזה את כל המציאות של השקר שלי, הכנסתי לעולם הזה את כל ה... הנה מה, אני חי פה, הנה אני חי, נושם, נגד בורא עולם. נגד בורא עולם. וברגע שהאמת נתפסת, היא מתגלה, אז המוות, מי גילה לנו את האמת? המוות. אז אנחנו רואים שהחיים פה עם המוות הם בלתי אפשריים, כי זה באמת לא יכול להיות שאתה חי עם המוות, זה לא יכול להיות. תראו, מקום המדינה, רק שומעים על אסונות, פיגועים, חיילים הרוגים, נעדרים, שבועים, מוות, מוות, מוות. כל בית המקדש, הרב אומר, כל בית המקדש, כמה דם היה שם. למה? בשביל לגלות לנו את זה. שעל ידי המוות אנחנו נגיע לאמת. אנחנו רחוקים, רחוקים מזה מאוד מדברים כאלה, משיעורים כאלה. תדעו לכם, אנחנו היום רחוקים בכלל שנות אור מהמציאות של להבין שיש פה בורא עולם. לראות את בורא עולם בעיניים. אתם יודעים, הרב מספר בהמשך, שהרב משה שפירא מספר שהיה לו בת שנפטרה בגיל 15. והוא אומר שחודש לפני שהיא נפטרה, היא אמרה לרב, תדע לך אבא, אני שלווה, אני רגועה, ואני יודעת ששם יהיה לי הרבה יותר טוב. מה אתם אומרים? זה לא בן אדם בן 80 עבר את כל העולם. יש כאלה מגיעים מגיל 90, 80, יאללה, לא רוצה לסבול. יאללה, שבורא עולם ייקח, לא רוצה לסבול, למה לסבול? למה איסורים? למה כואב? למה? אני אקום בבוקר, זהו. והיא בת 15 אומרת לאבא שלה, אבא, אני לא מפחדת. אני לא דואגת בכלל. אתם יודעים מה קרה באותו רגע? זה שלקח אותה, היא ניצחה אותו. הוא לקח אותה, אבל היא ניצחה אותו. אבל למי שיש לו מוח וקודקודו חייב להבין משהו מזה. אשרי חלקו שמי שלומד את הדבר הזה, בלי איסורים. בלי איסורים, בלי מחובים, בלי בעיות, בלי צרות, בלי זה, שלכל עם ישראל לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שחד ושלום שהמוות לא יהיה בחלוננו. מקווים שיפסק. אנחנו מקווים, יבוא משיח, ייפסק כל המוות. לא יהיה מוות יותר, זהו. אבל זה חייב בינתיים ללמד אותנו, לא משנה, קטלה קולה או קטלה פלגה. אומרת הגמרא, אתה צריך להבין פה מה בורא עולם אומר, מה בורא עולם מתכוון. זה הניחומים שלנו, זה הנחמה.
כל מוות מלמד אותו, אותנו שלדבר הזה אין קיום. החיים כאן אין להם באמת קיום. אתה חושב שתחיה? מה אתה חושב? מחר בבוקר לא בטוח שאתה קם. אבא של אותן הבחורה הזאת, אנחנו היינו שכנים. אבא שלה היה חבר של אבא שלי. אבא שלה היה יותר גיבור מאבא שלי. הוא טבע בבריכה של ילדים. מה אתם אומרים? איך אני זוכר, באותו זמן הייתי טיפש 16, הייתי בן 18, 20, אבא שלי היה, וואי, אני מה זה, יש לי צער גדול עד היום מזה. אבא שלי היה בחול, ואני לתומי קשרתי אליו וסיפרתי לו שהחבר שלו טבע בבריכה. הרסתי לו את כל החול. הוא היה בישיבת בין הזמנים שם. הוא היה שם בישיבת בין הזמנים. קמפ. מה אנחנו פה? עוד שעה, עוד שעתיים. מה אדם יש לו? מה הוא יחיה? סבא שלי, אבא שלום, עשו לנו להזכרה ביום ראשון. אז הדוד שלי דיבר, הוא אמר, הוא נפטר רב גיליק לפני 25 שנים, הוא היה פה ספר, פה באזור פה. אז הוא עבר חיים לא קלים, אבל יעקב אבזוף, עבר חיים לא קלים, אבל הוא בא לפה יתום מבוכרה, ועבר חיים לא קלים, התחתן עם 3 נשים וזה, אבל הערש שמיים, בתי כנסיות, בתי מדרשות, היה הולך, איך הוא אמרו לי כל הילדים, היה הולך ישר, לא ימינה, לא שמאלה, ישר, עם האמת. אז הוא סיפר, וואי, ברח לי מהראש מה הוא סיפר. טוב, אולי אני אזכר עוד פעם עוד מעט. נמשיך הלאה. לא, אבל היה לו נס, מרוב הצדקות שלו, הוא חי בתל אביב, והוא נפטר יום שישי, והם כבר רצו לקבור אותו בתל אביב. החלום שלו היה לקבר בירושלים. בן דוד שלי היה בן 18, הלך, השיג לו קבר בירושלים. מה זה ניסים היה? גם קברו אותו יום שישי, גם אחרי חצות. וגם כבר הלכו, כבר היה לו קבר פתוח בירקונים. נזכרתי. אז הוא סיפר, הוא אמר, אם אבא שלי היה לו או חתונה או השכרה, הוא היה הולך להשכרה. אין, אנשים חיים באמת. חיים באמת. מה, נראה לך, אנחנו חיים פה 60 שנה וזהו, נגמר? איפה ההיגיון? איפה ההיגיון? אומר הרב, אתם יודעים, מי שלא לומד את הדבר הבסיסי הזה מהמוות, אז אתם יודעים, האמת, יש כאלה אומרים, אין אמת. אין דבר כזה, אין אמת. כתוב בדור האחרון, האמת תהיה נהדרת. נעשית עדרים עדרים, והולכת לה. לא שהאמת היא לא נמצאת, אנחנו לא רוצים לקבל את האמת. אנחנו לא רוצים. ואז מראים לנו את זה במוות. מראים לנו את זה, כל אחד יש לו צער אישי, יש לו כאב אישי, מראים לנו את זה שם. למה? אנחנו בנינו לעצמנו מערכות שהן לא קשורות למערכות האמת. בנינו לעצמנו מערכות, ודווקא לצערי, דווקא במערכות האלה, המוות פוגע הכי הרבה. שם המוות פוגע הכי הרבה. למה? זה סותר מאוד את המערכת שהם בנו. אנחנו נמצאים במערכת של אמת, שהמוות זה כלום, זה פה, זה שנייה, נגמר. אתה עולה לעולם העליון, אתה עולה לגן עדן. תראו מי ש... אני שם לב הרבה, תראו מי אלה שיש להם, שהם במערכות הכי קשות של העולם הזה, אה? אלה שהם, אתה יודע, ממש פרקו לגמרי, הם הכי פחדים מהם, שמים מסכות. נכון? שמת לב? מאוד מפחדים.
שמים מסכות, למה? פחדים מהמוות. פחדים, פחד מוות, מהמוות. תשימו לב, שימו לב על אנשים. איי, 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 איך נקבל בי, איך נקבל תנחומים, כאן נמצאים התנחומים, כל מי שהמוות מראה לו, טעיתי, הדבר אחר, מה שחשבתי, כאן נמצאים התנחומים. הרמב״ם אומר, בהלכות אבל, הלכה י' ד', שתנחומי אבלים זה חסד גם עם, עם המתים וגם עם החיים. תגידו לי, בוס בוס, מה זה חסד עם המתים? אה? למה הם המתים? למה? כי זה מה שאמרנו, כי על ידי המוות החיים מקבלים מחשבה אחרת. אתם יודעים כמה אנשים חזרו בתשובה, למה אבא שלו נפטר? יש הרבה בוחרים כאלה, אני מכיר. אבא שלו נפטר, הוא היה חילוני, אבא שלו נפטר, הוא החליט, אני שנה אומר קדיש, קדיש, קדיש. בסוף עם הקדיש, הוא התחיל לשמור שבת, התחיל להניח תפילין, התחיל. למה? מחשבה אחרת. מחשבה אחרת. יש כאלה עושים אמנם, יש כאלה יושבים, עושים מזכרה, אוכלים, שותים, לא חוזרים ולא כלום ולא מחשבה ולא נעליים. עשו מזה אירוע. עשו מזה אירוע בר מינן. בינה זו תשובה, ואנחנו בינה, בינותי, בינה, זה התשובה. עכשיו יש חודש אלול, שבע דנחמתה, הנחמות זה הבינה, זה מחשבה אחרת, זה תשובה. אתם יודעים, אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, נכון? חז"ל אומרים, למה קוראים לו יצחק? למה קוראים לו יצחק? קץ חי. מה זה קץ חי? יצחק המית את עצמו. איך כתוב? אפרו של יצחק סבור ומונח, מונח על גבי המזבח. תגידו לי, יצחק מעולם לא מת. הוליד ילדים, אנחנו הבנים שלו. איפה האפר צבור על המזבח? מה זה קשור? הרי יצחק לא נשרף ולא חי, הוא חי איתנו, הוליד ילדים. אנחנו הבנים שלו. מאבא שמת וחי, זה אבא שלנו. אבא שלנו זה אחד שהוא היה מת, אפרו צבור על המזבח, אבל הוא חי לעולם, זה אבא שלנו. זה מה שלמדים אותנו. יצחק לא פחד מהקץ. אתה לא מפחד מהקץ? אתה חי לעולם. אתה לא מפחד מהקץ? אלה יהיו הבנים שלך. כתוב על יצחק, לכתיב, ויעש משתה גדול, ביום יגמל את יצחק. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה גדולה ביום שיגמול חסדו עם זרעו של יצחק. מה יביא אותנו לסעודה? קץ חי. אם אנחנו לא מפחדים מהמוות, אנחנו חיים לעולם. אדם רק חושב על המוות, וואו, וואו, מה קורה לו? אומרים לו, תשמע, תקנה קבר עכשיו, אחרי זה יהיה מאוחר מדי, ואחרי זה תקברו אותך בקיר, ביטוח לאומי. ראיתם איך קוראים היום בקירות? יש מעליך עשר אנשים. רוצה לקנות, קנה עכשיו, למרות שזה כבר אי אפשר להשיג ויקר, אבל עדיין אפשר להשיג כמה. פחד, לא יכול לחשוב על זה בכלל. מה אתה מפחד? ממה? ממי? מה אתה מפחד? אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו לא מפחדים מהמוות. וחוץ מזה, הוא לא פוגע בנו באמת. הוא בא רק לברר לנו את האמת, הוא לא פוגע בנו באמת. הנה הרב, שמע את הבת שלו, איך הוא התחזק מזה? היא נחמה אותו. היא נחמה אותו. אמונה ברורה, בשקט, בשלווה מלאה, להסתכל על ילדה קטנה. הוא אמנם לקח אותה, אבל היא ניצחה אותו. זה הכוח הזה בא, הרב אומר, זה לא בא ממני. זה בא מאברהם שמסר נפשו על קידוש השם,
זה בעל יצחק שמסר עצמו על קידוש השם, זה בעל יעקב שהיה מוכן למסור את עצמו עשרות פעמים על קידוש השם. הכוח הזה בא משם. הכוח שלנו, איך שאנחנו מסתכלים על המציאות, אנחנו פעמיים ביום, רבי עקיבא אמר, אשרי שאני קיים שאני אומר שמע ישראל, שיוציאו את נשמתי. כל ימיו התפלל על זה. ואנחנו כל יום אומרים בשמע ישראל, אנחנו מכוונים, אנחנו עכשיו מוכנים למות הקידוש השם. זה יהודי. זה יהודי. המוות שאצלנו זה חיים. המוות אצלנו זה לא איזשהו משהו שצריך לדאוג ממנו. ישראל בעולם זה הסוד של ניצחון על המוות. זה על המחשבה האחרת שיש בעולם. אותה מחשבה אחרת שייכת רק לנו, היא שלנו. היא שלנו. אתה יכול לנחם את כל 45 הרוגים במירון? יכול לנחם אותם? שתי אחים, הייתי בבית של אבא שלהם. הוא ניחם אותי. אתה יכול לנחם את ההרוגים עכשיו במיאמי, הם עוד קבורים, אף אחד לא יודע מה מומי. יכול לנחם אותם? דעו לכם, אפשר לזכות בזה לאמונה מעשית באותה... כשאתה אומר לבן אדם שהוא אבל, אתה אומר לו, תנחמו עם אבלי ציון וירושלים, אתה מזכיר לו את האבלות הכללית של עם ישראל. מה אתה אומר לו בזה? כואב לו, אתה מכניס לו עוד יותר כאב. אלא לא, זה תנחומים. ביותר שנוכל לומר לאדם הצער האישי שלך, הצער האישי שלך יצטרף אותו צער גם לאותו גילוי אמת שיתגלה אחר כך. גם את הצער הפרטי שלך אנחנו מצרפים לאותו גילוי שיתגלה אחר כך. זו הנחמה. איך אנחנו אומרים, אשרי הגבר שתרסנו יה. אם אנחנו עומדים על האמת, יש אחד, הוא לא עומד על האמת, לא עומד על האמת, לא יכול לעמוד על האמת, קשה לי, לא נוח לי להיות דתי, לא נוח לי להיות, לא נוח לי, אני גם לא יכול להיות בהלוויה אפילו, לא מסוגל. אחד כזה לא מתבונן, לא מתבונן. אז מה, לא, אין ברירה, הוא מזקיק את העולם לתת לו מכות. אין מה לעשות, מה, אני צריך להעיר אותך גם. אני גם צריך להעיר אותך. אם עשיתי חשבון נפש, על כמה, עשיתי חשבון נפש, הסתכלתי על כמה אנשים שאני מכיר בעולם, איך הם מתנהגים עם בורא עולם, מה הקדוש ברוך הוא נתן להם. יש כאלה אומרים, שעד רבה, בגלל שהם לא הולכים בורא עולם, הם מקבלים את השכר שלהם בעולם הזה. אבל אני אגיד לכם את האמת, זה לא נכון. עשיתי חשבון נפש וראיתי כל אחד שאני מכיר, כל אחד שאני מכיר, שלא הלך ולא גילה את האמת ולא התבונן ולא זה, רק ניזוק. מה זה ניזוק? איזה... מהרמות הכי גבוהות של החיים עד הרמות הכי נמוכות של החיים. מהעשירים הכי גדולים שיש אתם יכולים להכיר, לעניים הכי גדולים שאתם יכולים להכיר. מה אנחנו בעולם? מה אנחנו בעולם? ועכשיו שהקדוש ברוך הוא הולך להתגלות, משיח הולך להתגלות, עכשיו הכל הולך לקרות. עכשיו אנחנו צריכים לדעת מה זה נחמה. הנה, חב הבית עכשיו, יום ראשון, פשע באב. יש כאלה גם לא בוכים כבר על פשע באב. לא תיקון חצות, לא זה. לא יודעים על מה לבכות בכלל. מה יש לבכות? הכל טוב, מה? בסדר, קורונה קצת, פה זה קצת, אין עבודה קצת. בסדר, הכל נוסע, אבל ברוך השם. יש אוטו, יש דירה, יש... הכל, מה?
הכל נוסע. הילדים מסודרים, כולם מסודרים. איפה הנחמה שלנו? איפה? מחשבה אחרת. אם יהיה לנו מחשבה אחרת, אז אנחנו בטוח, 100% אנחנו על הסוס. 100%. אדם חי בשלווה, כל המורות חיים שלו בטוב, יכול לנחם את האנשים האחרים. אתה יכול עכשיו ללכת לבית אבלים, לנחם אותם, אם אתה יודע את הסוד הזה. יכול לנחם אותם. זה חשוב ללכת לבית אבלים. חשוב מאוד. האבל חייב לקבל את הלחומים, זה דינא דגמרא, זה על שולחן ערוך. חייבים לנחם את האבל. חייבים. ואתם יודעים, הקדוש ברוך הוא חייב גם לנחם אותנו עוד מעט. איך אנחנו, עוד מעט נגיד את זה. כי האיש אשר עמו תנחמהו, כן נחמכם, ומן השמיים תנוחמו. וואי, איזה נחמה זאת תהיה. תראו לכם, אנחנו נראים מסכנים, בזויים, שוקצים, אנחנו נראים כאלה, אתה יודע, מה נשמע? יהיה טוב. הנה עכשיו העולים הרשעים עושים לנו עכשיו סדר יום חדש. היום קראתי שולחן ערוך עם חבר שלי, כתוב שם שאם אדם לומד תורה, יש לו כמה שעות ביום שהוא לומד, בכולל בזה, עכשיו אם הוא לומד בבוקר ולומד בערב, אם היה לו אונס בערב, שהוא לא יכל ללמוד, הוא צריך לפרוע את זה בלילה. הוא אמר לי, אני אתמול הייתי עם בית חולים, הבן שלי במיון, כל אחרי הצהריים הלך לי, חזר אחרי 5 שעות שהייתי, 4 שעות שהייתי שם, באתי הביתה גמור. אמרתי לו, נו, היית צריך לפרוע בלילה. נוחים הרב עובדיה, שמה הולך לכנסים וחוזר עם המסוקים וזה, חוזר ב-2 בלילה, לא הולך לישון עד שהוא היה משלים את מה שהוא לא למד. חייב לפרוע. אמרתי לו, נו, מה אתה אומר? למה לא פרעת? הוא אומר, מה, אני לא אכלתי. לא אכלתי, הייתי עייף, לא הייתי מסוגל. אתה רואה שאין לנו כוח היום. תראו את המשנה ברורה, הוא כותב בהלכות דברים, כותב דברים, איך צריך להתנהג, כמו ההלכה הזאת. כפחיים, כותב דברים לקיים, הלכות לקיים, אתה רואה, בוא נע, זה היה דורות של פעם. זה היה דורות של המוראים, זה היה דורות שלהם כוח. רבא למד תורה, ירד לו דם מהידיים, מהאצבעות, ירד לו דם. אתה יורד, יורד לך דם, אתה יושר הולך, הולך לטרם. מה מצפים מאיתנו יותר מדי? אה? אין לנו כוח. קושי את השחרית, קושי את המנחה, קושי את הערבית, קריאת שמע למיטה, מי שאומר, זה אשרה ואשרי חלקו. אחד שאומר 17 בתמוז, תיקון חצות בצהריים, אשרה ואשרי חלקו. כל דבר קטן שיהודי היום עושה, וואי וואי איך זה בשמיים, כמה משמעות יש לזה בשמיים. בבא סאלי היה לו שמירת עיניים מטורפת. אז פעם שאלנו, הרי במרוקו לא היה שם בלגנים. היית צריך עם משקפת אולי לראות איזה משהו לא צנוע בשוק של הגויות. אולי, פעם ב... לא פלא שהם שמרו על העיניים בתרמה כזאת. היום אתה הולך, אין רגע בלי פגע. בכל מקום, בכל פינה, בכל אזור. אתה הולך פה שכונה חרדית, פתאום הולכת אחת פה, בלי בגדים. הולכת. אתה גומר תפילת נץ, יוצא מהמקווה, פתאום שם ישמו ויציל. אתה הולך לאירוע, שם... אתה הולך כל מקום, כל פינה. אז מה? אז איפה אני ואיפה בבא סאלי? אומר רב, תדע לך, לך יש ניסיונות פי 1,000 יותר ממנו. ואם התגברת, אז המעלה שלך היא פי 1,000 יותר ממנו.
אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנהיה עכשיו, נהיה כמו החפץ חיים, נהיה כמו הרב עובדיה, הוא רוצה שנהיה אנחנו, בדרגה שלנו, בכוח שנתנו לנו. הנה, אתם יודעים, אתמול לקחתי מישהו כדור, שכדור צמחים, צמחי. זה הכדור הזה, אתה לוקח אותו, נותן לך כוח כל היום. ממריצים צמחיים קוראים לזה. ואתה יודע, אתה רוצה ללמוד יותר טוב גמרא, כשהייתי צעיר, הייתי לומד, שטייגן אש, חבל על הזמן. פתאום אתה יודע, אתה בא לכולל עייף, עייף, מכין לך קפה, מכין לך נס, צריך לנוח 5 דקות, זה... איפה הכוחות שהיה פעם? היינו קמים ב4, הולכים לכולל, כולל נס, 3 סדרים, כותבים, מוצאים ספרים, איפה הכוח היה פעם? פתאום ירדנו. אמרתי, אני אקח את התמריץ הזה, אולי זה יעזור לי קצת, משהו טבעי, ממש טבעי. תיעצתי הכל. באמת לקחתי את זה, לקחתי את זה ביום 5 שעבר, בערב, לא ישנתי כל הלילה. וגם לא ישנתי אחר כך. אבל מה קרה לי? נהיה לי אלרגיה, כל הגוף שלי, הגשתי קור, קר לי, בחילות. מה זה אלרגיה? חשבתי זה לא מהכדור, זה משהו אחר. אתמול לקחתי את זה עוד פעם, עוד פעם, קור, אלרגיה, לא יכול לזוז, כולי כפור. אני כנראה אלרגי לזה. אולי הקדוש ברוך הוא אומר לי, תשמע, תשמע, עזוב אותך, אל תהיה עכשיו ספיידרמן, אל תהיה סופרמן, עזוב, עזוב, אני רוצה אותך ככה, איך שאתה. רוצה אותך ככה, איך שאתה. אל תהיה מישהו אחר. אבל אם אנחנו כמו שאנחנו, אבל לפחות במחשבה, לפחות בהבנה, לפחות להתבונן, לפחות. לכם כל שיעור תורה שאדם נמצא והוא לא מתבונן, אולי קודם כל שיחליף שיעור. אבל אם הוא מתבונן והוא רואה והוא קולט והוא מבין והוא מכניס לעצמו את זה. אני את השיעורים האלה שאני מעביר, הייתי פעם שומע אותם מהרב. הייתי הולך נוסע אליו, הייתי שומע את זה. הייתי כותב את זה, אבל זה לא מה שזה. אני עכשיו עוד פעם שומע את זה בהקלטה ועוד פעם כותב. פותח את הספרים, את המקורות, את העניינים, שיהיה לי ככה טוב. אבל זה דברי תורה, זה האמת. זה האמת, זה נותן לך כוח. מה נותן לנו כוח היום? מה נותן לנו כוח היום? למי שלא נמצא פה באמת, אנחנו צריכים להכניס אותו לשם. זה התפקיד שלנו, לעשות נחמה בעם ישראל. דעו לכם, אני שמתי לב, כל מי שרוצה אחדות, כל מי שרוצה אמונה, מי שרוצה ביטחון, מי שרוצה שיהיה לו רפואת הנפש, הדבר הזה תלוי אך ורק אם הוא יכניס את עצמו למערכת של איזה שיעור תורה בשבוע. שיעור תורה טוב, גדול, עם הרבה אנשים. יכניס את עצמו לדברי תורה. יכניס את עצמו למהלך הזה, החיים שלו, אני מבטיח, השתנו מהקצה אל הקצה. ואז שיבוא להתפלל, הנה עכשיו רבנו ארי, היום בערב. יבוא להתפלל לרבנו ארי, הרבנו ארי יוריד עליו אורות, אורות יוריד עליו. אתם יודעים למה הוא נקבר דווקא בהי באב? אז כתוב, אתם יודעים שלא, בגלל שאב, תשעה באב זה ימים של דין חזקים, אז הוא בא לשבור את חצי מהדין, לכן הוא נפטר בזמן הזה. הגילוי של שהוא הביא בעולם, הגילוי של רחמים שהוא הביא בעולם, איך כתוב שעם ישראל יזכו לגאולה ברחמים על ידי לימוד הזוהר, לימוד הקבלה, הגילוי הגדול שהוריד בעולם, חצי מהדין הוריד מעם ישראל. תראו מה הכינו לנו, התנאים, רבנו ארי, ועוד בכלל אנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, מה שהתחלנו. יש לנו כוח של מסירות נפש, יש לנו כוח של מציאות של אמת. כל החיים שלנו, אדם מתחתן, מקים בית, מביא ילדים, יש לך מה להעניק להם, יש לך מה לתת להם. רואים אבא.
הרב ליאור גלזר, אמא שלו נפטרה לפני שבועיים, שלוש. אנחנו נלחם אותו. עכשיו, אבא שלו, אבא, אמא שלו נפטרה לפני שנה וחצי, שנתיים כמעט.